אנחנו עכשיו יוצאים לחדר כושר ולהרפתקה באמרלד. מתרגשת? ועל הדרך אני בוחן את האנדי פילטרס שלנו. אבל מה, אתה אוהב שזה שחור כאילו? שזה מצלם שחור? זה לא מצלם שחור. זה מצלם את זה פשוט עם קרינת שמש שונה. הבנתי. הגענו לחדק. דל מתרגשת. נעשה אימון ביחד? סבאסה זה לעשות אימון בלי אוזניות. אימון טרשי ביותר. בסדר, לא נורא, יש בפנינו עוד יום ארוך. צריך לתדלק. טוב, אתם יודעים איך שכנעתי אותה לצאת עכשיו? אמרתי לה, יש פה דיינינג של ה-70s, רוצה לראות? זרמה על זה. קבלו איזה דיל, המבורגר פלוס צ'יפס ושתייה ב$14 חדשים. בואו נראה איפה הדיינינג. זה ממש בקטנה, זה כאילו לא משהו מטורף. תסתכלו איזה מקום יפה הגענו. פשוט שממה עם ספסלי פיקניק ואגם. מכינים הרעיס, האש. יאללה, תעזור לי לך. איפה ראיתי דבר כזה? הרעיס, כמו בבית, בישראל, באוסטרליה. משהו הצגה ביותר. חיים. לייק מרבונה. סתם, זה לייק מרבון. לא יודע אם זה מרבון, כן? אני קורא לזה מרבון. והנה הגענו לאגם. האם נתפוס לנו פה חיים אליאל? הלוואי. יאללה. אז מה אנחנו עושים? אנחנו מנסים לדוג. עזבו עכשיו הבחורות הצרפתיות, אז הבאתי את זה. זה שרימפס. הם לא רצו את זה, אז אמרתי, יאללה, אני אקח דוג עם זה דגים. ויש לי פה את החכה שלי. החכה הזאת, תפסתי איתה רק דגים קטנים. ויש לי משהו חדש, את הרכש החדש. זה מאלי אקספרס, $5 חדשים. תראי להם מה עוד יש. קט חרטות מאלי אקספרס. הגענו לכאן. פה אנחנו יושבים, שם הרכב. עכשיו אנחנו ננסה לתפוס פה משהו. אבל מה, אמרו לך שזה מקום לדוג כאילו? אני ראיתי באינטרנט. Great fishing here. שמעו, אני לא דייג מקצוען. דייג מתחיל לחלוטין. אפילו מתחיל לא הייתי קורא לי. אבל אנחנו ננסה את זה. הזכרתי שקניתי את הדבר הזה. ושאני רוצה לחתוך ולשים את הפיתיון עם הדברים שקניתי מאלי אקספרס. בואו נביא לנו איזה סכין ככה טובה. אבל נראה שמלוכלך פה ברמות. כן, ברור. אגב, יש באגם הזה סכנה של עצה כחולה, לא יודע מה זה. משהו מסוכן. גם את זה, אני לא יודע, זה לא טוטוריאל לדייג. משהו כזה צריך לעשות. מעתקים חזק. תראו איזה קשר. לא יודע אם זה קשר טוב, כן? לחתוך את האקסטרות. תראו איזה דוחה זה. שרצים. ככה זה נראה. עוד דבר. הנה. הפעמון הזה יגיד לנו אם דג מנסה לאכול לנו פיתיון. בוא נראה, שמתי את זה טוב? נראה שכן. ממש סבבה. אבל אין איזה משקל, אז זה לא הגיע רחוק. את ראית? זה לא מגיע רחוק.
זה לא מגיע רחוק. בוא ננסה לשים את זה על משהו אחר. רעיון לשים את זה על זה, זה כאילו דמוי. פעם אותו טקס. יאללה, first shot. עכשיו זה יחסית זריקה סבבה. נראה לי התנתק השרימפס. איזה באסה. זה באסה, כן. נשים שרימפס חדש. לציפור נראית כמו נחש. נחש ציפורי. טוב, החלטתי לנסות אסטרטגיה שונה. אני פשוט אזרוק אותו ויחכה. אני לא יודע אם אני אדע שיש שם דג, אבל אני אקווה לפעמים שיש שם דג. עכשיו אנחנו נחכה. מחכים. ריימה, אתה מגיע, ריימה! שבו, דפק לי את השרימפס. טחן לי את השרימפס. טוב, הציפור שנראית כמו נחש, אוכלת עכשיו דגים, שוחה בתוך המים. לטענתה של ליאל, היא מצאה דגים. אז היא שמה בכיוון הזה, ואנחנו הולכים להטיל את זה לשם. שרימפס אחרון. נצליח, נצליח. לא נצליח, לא נצליח. ממתינים. ננסה לעשות פה טכניקה חדשה. אני מושך טיפה פה. כאילו אתה זז? כאילו הוא זז, כאילו השרימפס זז. הוא מפרפר. הוא עדיין חי. הוא חי. הוא טרף קל, חברים, זה לא פיתיון. טרף קל. טרף קל. אמצע הדרך. תראו איזה יופי. מצאנו פרה שנראית כמו, בדיוק כמו פרה שמדמיינים פרה. הן מפחדות. הגענו פה לטברנה, אבל יש מצב שאנחנו הולכים לראות משהו יותר מגניב. ראינו מקום שנראה כמו שוק לילה של תאילנד, אז אנחנו הולכים קודם כל לזה. יאללה, שוק? כן, לראות אם זה שוק. לא יודע, זה היה נראה ככה מהרכב. אבל אנחנו ננסה, אם לא נלך לטברנה. יש פה ריח טוב של האוכל של הטברנה. ככה בשקיעה. זה בטוח לא של מקלב. זה בטוח לא של מאקר הזאת. זה המקום שראינו. באמת יש פה דוכנים, אתה צודק. כן, הנה דוכנים, אמרתי לך, שוק לילה. למרות שזה נראה לי בשעות האחרונות שלו. הלו. טוב, זה משהו לילדים, זה... היא אמרה... Christmas in July. Christmas in July. לא יודע מה זה, אירוע התרמה. רק אירוע התרמה. זה נראה הסוף שלו בכל מקרה. כן, זה היה נראה הסוף המוחלט שלו. פה בטברנה. אבל אנחנו לא יודעים אם יש הופעה חיה. כן, אנחנו לא יודעים אם יש הופעה, אם יש שבירת צלחות, ולא יודעים אם יש פה אוכל טעים בכלל. אבל אנחנו נבדוק את זה. משולש, יש אני מקווה שאת טובה. אני מקווה שהיא טובה זאתי. למה הפול פה חינם. לטברנה הזמנו שניצלונים וצ'יפס. עכשיו אנחנו משחקים בסנוקר. הוא לא יצליח בפעם קודמת, הוא ביקש שאני אצלם אותו שוב. תמשיכי לצלם, תמשיכי. הוא בשוונג. לא ניצחתי כי אין... לא יצא כדור שחור, אז ניצחתי. זה מגניב. כל מקום, כל בר יש פה כזה כל מיני הימורים ושטויות. איך הם מתים על זה פה. זהו יום הכיף באמרלד, ואגם מרבון הגיע לקיצו. עכשיו חוזרים הביתה לבלק ווטר. אני דרסתי בידי מסעית.